אני נמצא בקומונות בת ים. לפני מספר דקות התרחשה כאן טרגדיה. הכל התחיל כשדנית חזרה מהמועדונית. איזה ילד הפליץ על הפנים, הייתה חייבת להתקלח. היא רצה למקלחת והדליקה את הדוד. זה מוזר שהדליקה את הדוד, בכלל אין להם דוד. לא עברו 5 דקות והדלת נפתחה. בפתח הדלת עמד לו שלומי. אימא'לה, הוא צעק כמו ילדה קטנה, וצעק לדנית, מתי חזרת מהמועדונים? היא אמרה לפני שעה, מה זה בכלל עניינך? הוא אמר מריח פה, כאילו אכלת איזה חמין, או שמישהו הפליץ לך בפנים. היא אמרה תצא מפה, תיזהר מהשמפו, בונה יא כלבה, וואלה הבאת שפריץ להם, טוב נזכרו המים. מה זה? והיא קיבלה לי את המים. תגיד לי שלומי, מה לא שילמת את החשבון? עזבי את החשבון, כל העין שלי סבון. טוב בוא נצא בחוץ, לבדוק מה הסיפור. טוב, בחוץ הם ראו מלכישוע שעובד בעירייה. חייב להיות לו שם דפוק כי הוא עובד בעירייה. תגיד לי מה נותנים לך בתחת, היינו באמצע המקלחת, לא שילמת את החשבון, עכשיו תיסעו בתוצאות. אז הם עלו עליו מכות, ואיזה עסק יש מכות. איך אתם לא מתביישים? מלכישוע עובד עירייה כבר 13 שנים. טוב אולי באמת הגזמנו, זה לא כזה נורא, הוא עובד כבר 13 שנה בעירייה, מה אין לו חיים שהוא עובד בעירייה? תגיד אתה בסדר? רוצה כוס מים מהממטרה, אין לנו מים בדירה, זמינינו מהממטרה. בעצם אתה יודע את זה, אתה זה שניתקת את המים. תגיד לי שלומי, למה הפסקנו להביא לו מכות? כאן אבנר פמור, קומונת בת